ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו ביוטיוב ובאתר שלנו. שימו לב, יש לנו כבר 50,000 מנויים, ואתם, זה אומר שאנחנו עושים פה דברים טובים וכדאי לכם גם להצטרף. שלום לחגי לובר, מייסד תיאטרון אספקלריה, בית ספר למשחק. מה שלומך? אני מצוין, בסדר גמור. אני מניח שאני פה בטייטל של תואר שני באוניברסיטת בר אילן. לשעבר. נכון, לשעבר, זהו. אז בזמן שאנחנו ככה, אנשים עוד לא קיבלו עדיין את מחאת, איך זה נקרא, רשת פוקס, וכל הדברים האלה, אתה עשית כבר מעשה כבר בהתחלה, לא חיכית לאף אחד, ופשוט הודעת לאוניברסיטת בר אילן שאתה מפסיק את הלימודים על רקע בעצם ההשתתפות שלהם במחאה. כן, תשמע, אני מקבל בבוקר הודעה שאנחנו, אני כבר בדרך, כן? היום הוא יום שני, אני לומד יומיים בשבוע, לפחות למדתי שני ורביעי, היום זה היום הראשון שאני לא משתתף בלימודים, אחרי שכבר עשיתי חצי תואר, ולמדתי המון קורסים, זאת אומרת, לשמחתי הלימוד, אבל לצערי שאני מפסיק אותם, אני מקבל הודעה שאומרת שיש שביתה, ועילת השביתה היא בגלל המשך החקיקה הדורסנית הפוגעת באושיות הדמוקרטיה. אז אני מיד שולח, השעה היא 6:30 בבוקר, אני שולח לראש קוק שלי, זה נכון? בוואטסאפ, זה נכון? אז הוא אומר לי, כן, זה כל האוניברסיטאות, אנחנו, זה רק קריאה להידברות, כן? ההתנצלות היא במקור, ה-voice. אז כתבתי לו, ציטטתי לו, שזה נגד הדורסנות של הממשלה ופגיעה בדמוקרטיה. אמרתי לו, איך זה מסתדר עם קריאה להידברות? קריאה להידברות, אני הראשון, אני שובט מעכשיו עד סוף השנה. אז הוא אמר לי, לא יודע זה. אז כתבתי לו, תקשיב, אני באתי לאוניברסיטת בר אילן, אחרי שקראתי שיש בה מקום לכולם, יהודים וערבים, זה כמובן הדבר הראשון, דתיים וחילונים, שמאלנים וימניים, יש בה מקום לכולם. איך אתה אומר שיש בה מקום לכולם? שאתה מכריח אותי, אתה מצרף אותי, אתם מצרף אותי לשביתה, ושם אותי בצד שאני בכלל לא מסכים, כי אני גם מנוף לחץ על הממשלה בפועל, כי אני לא הלכתי ללימודים בגלל החקיקה הדורסנית. אמרתי לו, אני לא מוכן לדבר כזה, הודעתי לו שאני עוזב, הודעתי לכל המרצים, הודעתי לכל הסטודנטים, כי יש, אתם יודעים, אתה יודע, חברת איזה מין קבוצות וואטסאפ, שאני עוזב, ניסחתי את זה, כתבתי להם, כולנו הבנו צער, כולנו נפחנו להיות מאוד מאוד חברים. לצערי הגדול, חלק מהסטודנטים אמרו לי שאני צריך לפקוח את העיניים, שים לב יוסף, אני צריך לפקוח את העיניים, כי סוף סוף באוניברסיטה, מדברת בעד ערכים של צדק ושוויון ואכפתיות, והאוניברסיטה לא יכולה לעמוד מנגד. והאוניברסיטה חייבת להיות, כך כתבה לי אחת הסטודנטיות, שככה אנחנו בקשר טוב, כתבה לי שהאוניברסיטה חייבת להיות פסגת הערכים. אז כתבתי לה שחבל מאוד שאני לא זכיתי להיות בפסגת הערכים. אני אומר באופן הכי חד משמעי, צריך להיות מקום לכולם, זה בכלל לא ויכוח על הרפורמה, אם אני בעד או נגד, גם אם הייתי נגד, נגד הרפורמה, ואני לא, אני בעדה, הייתי מתקומם, וגם עוזב את הלימודים, על רקע זה שאונסים את החברים שלי לתפוס צד. חגי, תגיד, לפי מה שאני שומע ממך, אתה בעצם ככה יחיד במערכה? זאת אומרת, יש אנשים בכל זאת שמצטרפים, או לפחות תומכים במהלך, מבינים? זה הלך הרוח של הסטודנטים? תשמע, אני חייב לומר לך שקיבלתי טלפונים ווואטסאפים, שאנשים ביושר לב אמרו, כולל מרצים, כן, שדיברתי איתם, אנחנו פחדנים, כך הם העידו על עצמם, אני כמובן, לא היה לי נעים הפוזיציה הזאת, שכאילו אני האמיץ וכולי, יכול להיות גם שהמילה פחדנות היא חזקה מדי, אבל זו המילה שהם השתמשו בה, אנחנו מפחדים לאבד את משרתנו, אמר לי מרצה אחד,
על מרצה שני שבגלל שהוא גר בגוש עציון, נעזוב כרגע את השמות, הוא מעולם לא התקדם, ודברים ידועים, אני לא חושב שיש מישהו שמכחיש, שיש לחץ פוליטי שמאלני. גם אתה יודע, בשיעורים, בקטנה הרבה מרצים כזה, ישבו את נתניהו לאחאב בקרם נבות, למרות שאני אמרתי שהמשפט הוא הבעייתי שמה, והסיפור שעם קרם נבות, אבל כל הזמן אנחנו ככה מקבלים קטנות כאלה מהמרצים, ובסדר, אתה יודע, אני לא, אני לא בא להציל את העולם, אבל יש גם גבול, יש גם גבול, והקו האדום עובר בזה שהאוניברסיטה מרגישה לחלק מראשי האוניברסיטה ולחלק מהמרצים כרכוש פרטי שלהם, שברצותם הם סוגרים, ברצותם הם פותחים, אם הממשלה לא נוחה להם, הם מפסיקים את הלימודים, הם מרשים לעצמם בגסות, גסות אופיינית ובציניות, לקחת אותי כבן ערובה, והדבר הזה לא יכול להימשך, ואני הרגשתי שאני לא מסוגל, אני אומר לך, במקום כן. הכי אישי ופרטי, אני לא מסוגל לחזור לשם, אני פשוט לא מסוגל, ובסדר, אתה יודע, מחירים אישיים, יאללה, יהיה בסדר. תשמע, אז קודם כל צריך להגיד, זה מחיר אישי באמת... חתיכת מחיר אישי, זה לא שאנחנו לא נכנסים עכשיו לאיזה חנות, אתה באמת עצר את התואר, אני אפילו לא יודע אם יחזירו לך את הכסף או לא, על מה שאתה שילמת, זאת אומרת, זה ברמה יש שאתה... יש לנו כבר דיונים על זה, הם כותבים, יש לנו, סליחה שאני כותב אותך, יוסף, כיוון שהעלית את זה, הם כותבים שאני צריך לשלם כל שקל, שזה בסביבות ה-30,000 שקל, אני מתנגד, שלחתי להם מכתב, אבל בינינו, אף אחד לא שומע חוץ מ-50,000-60,000 שקל, אני בטוח שאם זה יגיע לבית משפט, וזה יגיע, כי אני אסרב לשלם, לשמחתי עוד לא שילמתי, אני בטוח שבית המשפט יפסוק לטובתם, כלומר, אין לי שום ספק שאני צריך לשלם 30,000 שקל על תואר, כן. שלא קיבלתי ולא הייתי. תשמע, אני אז אומר עוד פעם, הנושא הכלכלי, אני אומר, קודם כל הסיפור הזה של האקדמיה, אנחנו כבר מכירים אותו, אנחנו לאורך שנים יודעים שהעסק הזה צבוע חזק מאוד, אבל באמת הצעד הזה, עוד צעד קדימה שהכל נחשף, אני כבר לא יודע להגיד האם זה טוב, או אולי, זאת אומרת, האם זה באמת כזה, אנחנו צריכים רק להזדעזע, אולי להגיד, וואלה, סוף סוף אנחנו רואים פה את רואים את המציאות עד הסוף, כמו שכולם מדברים על הדיפ סטייט, במקרה הזה זה דיפ אקדמיה, שכבר לא נשאר פה כלום. לצערי הגדול, אנחנו רואים, אתה מתכוון אליי ואליך ולעוד שכמותינו, כל הסטודנטים, שהם נגד, לפחות מי שדיבר איתי, שהם נגד הרפורמה המשפטית, רואים את הצעד הזה כצעד חיובי, מתבקש, אמיץ, נכון, של האוניברסיטה, שלקחה צעד, הצעד הנכון כמובן, את הצעד כן. שהוא פסגת הערכים, ועשתה את מה שהיא צריכה לעשות. וכמה שאני מסביר להם, חברים טובים, כי באופן אישי אנחנו חברים טובים מאוד, חברים טובים, זה בכלל לא שאלה של זה, והתגרתי אותם בשאלה, ופה השיח נפסק, הם לא ידעו מה לנו. אמרתי להם, תארו לכם שאוניברסיטת בר אילן, הייתה בתקופת הגירוש מגוש קטיף, שהוציאו מתים מקברותיהם ואנשים מבתיהם ומפרנסתם, הייתה אומרת, אנחנו שובתים בתור הזדהות איתם, מה הייתם עושים? איזה צעקה הייתה קמה? איך האוניברסיטה לוקחת צד, האוניברסיטה זה מקום, שמועה פוליטית, תתתתתתת. זאת צביעות, ומי שצריך לחשוף את הצביעות הזאת, אני הרגשתי שאני לא יכול, אולי אני טיפש, יש הרבה חברים שכתבו לי שאני טיפש ואידיוט, אבל אתה יודע, לפעמים טוב להיות בצד של התקשים. ברור. לסיום חגי, תגיד, איך אנחנו בעצם לא נשארים רק בקורבנות, שאנחנו אומרים עוד פעם, הם עושים לנו והם משתלטים וכו' וכו', ואנחנו הופכים להיות קצת יותר אקטיביסטים, ולוקחים את המקום הבאמת מעוות הזה לתיקון, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להשאיר את המצב הזה, ורק כל הזמן לשלם את המחירים. להפסיק, אני אגיד לך מה עשיתי בתיאטרון, להפסיק להתקרבן, להפסיק לקשקש על לתקן מבפנים, ולהקים אלטרנטיבות, למשל יש ערוץ אחד שמעתי, ערוץ טוב, להקים אלטרנטיבות. אם אני בתור שחקן, שלפני 22 שנה סיימתי בית ספר למשחק, אם הייתי הולך לבימה, הייתי מתקבל, אני מניח שהייתי מתקבל, אני פשוט מעריך את עצמי כשחקן טוב, ומה הייתי יכול לעשות שם?
איזו הצגה הייתי יכול לעשות שם? הייתי חייב להשתלב בהצגות העירום ובהצגות השמאל ובהצגות שמשתתפות בשבת. זה מה שהייתי צריך לעשות, כמו חברי הטוב דני שטג, שנאלץ לעזוב, ואחרים. אי אפשר... אתה אומר אלטרנטיבה. אי אפשר, אי אפשר. זה פשוט בלתי אפשרי. אנחנו נקים תיאטראות, אנחנו נקים ערוצי טלוויזיה, אנחנו נפעל בהם כמו שבא לנו, בלי צורך לזוז על הכיסא ולהתגמש ולהוריד את הראש ולעשות זה, ונראה איפה יהיה, נראה נעמי לך. וכך גם באקדמיה. כך גם באקדמיה, חד משמעית, אני מניח שהרצוג לא שבת, אורות ישראל, לא שבתו, שיקפצו לנו, סליחה על הבוטות. ואנחנו נקים את שלנו, ואנחנו נעשה את הדברים האלה, כמו שצריך, כמו שבא לנו, בלי שום התנצלות, בלי שום שינויי עריכה. אני באמת רוצה לספר עם לסיים עם הנקודה הזאת, תאפשר לי עוד דקה. הזמינו אותי לכנס בצבא, אני לא אגיד איפה. וכל הכנס היה על זה שצריך לדבר, וצריך להסתיר, וצריך להסתתר, כי יש כאלה שמחפשים אותנו, ויש כאלה, ובאמת אנחנו לא רוצים להגיד דברים שאחר כך יעיפו אותנו משם, ויגידו לנו מה לעשות. צבא, צבא הגנה לישראל, שיש טייסים שאומרים מה שבא להם, ואף אחד לא פוצף פה ומצפצף. אז אני אומר, למעט הצבא, כמובן, קיוויתי גם למעט האוניברסיטאות, אבל למעט הצבא, להקים אלטרנטיבות ראויות, לתת לשחקנים, לשחק אצלי, משחקים שחקנים להטאבים, שמאלנים, ימנים, מי שאתה רוצה, הם משחקים, אבל מי שקובע את הטון, מי שקובע את התכנים, זה אנחנו, ותאמין לי, חלקם מאושרים על האוויר החופשי שהם נושמים באספקלריה, שבו, שבמסגרת התיאטרון הזה, מותר להם להגיד שהם היו מגרשים אותי מהבית שלהם, בלי שמישהו יגיד להם, מהיום אתם לא שחקנים, ומותר להם להגיד שהם נגד הרפורמה המשפטית, ואף אחד לא יעיף אותם בגלל זה. כי אם מחפשים דמוקרטיה, הדמוקרטיה האמיתית נמצאת אצלנו, בתיאטרון הספקלריה, והיא לא נמצאת לא בתיאטרון הבימה, ולא בקאמרי, שגם חשבו שהתיאטרונים האלה המתוקצבים על ידי המיסים שלי, הם רכוש פרטי שלהם, והחליטו לא להופיע כמחאה, זה לא רכוש פרטי שלהם, אנחנו נעשה, אנחנו ניצור, כמו שאתם עושים, כמו שאני עושה, וימים יגידו, ניפגש עוד 5 שנים. חגי לובר, תיאטרון אספקלריה, סטודנט לספרות לשעבר, אומץ, כל הכבוד. ספרות משווה. ספרות משווה. תודה רבה. אתם מוזמנים, כמו שאמרנו, גם ליוטיוב וגם לאתר. תודה רבה לכם.